פשיסטית עם כל ניסיון כזה. אנחנו קודם כל נאמר שלום אבל לאורחת המרכזית שלנו, חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ, שלום לך גברתי. שלום עטילה. טוב, תשמעי, קודם כל נדבר על הסקרים ברשותך. שוב, אתם נעים סביב השלושה מנדטים, כאשר היה נדמה שאולי משהו משתפר. האם בעצם מרץ הגיע לסוף דרכה? או, נראה לי שאתה קצת נסחף, עטילה. אני ראיתי סקר אחד של שלושה מנדטים, ומאז עלינו לארבעה, ראיתי השבוע סקר של חמישה ושישה. אני גם חושבת שהסקרים לא עומדים נכונה את מצבה של מרץ. למרץ יש הצטרפות מאוד מאוד גדולה של צעירים. אני רואה את זה באוניברסיטאות, אני רואה את זה במכללות, ואני רואה את זה בבתי הספר. זה פשוט לא בא לידי ביטוי. אנשים שיבואו גם להצביע? אין ספק בזה, אין ספק בזה. ודבר נוסף שאני רואה, יש לנו מועמד במקום חמש, מועמד ערבי. מרץ תקבל לפחות מנדט אם לא יותר במגזר הערבי. זה בכלל לא בא לידי ביטוי בסקרים. אז אני מציעה לקחת את הסקרים עם קורת מלח. אז מה את אומרת? פעם ראשונה, בניגוד למה שאומרים הסקרים, מרץ תתחזק אחרי הרבה מאוד שנים של היחלשות. אני חושבת שאפשר לנסח את זה באופן הזה, אני אופטימית, אני רוצה לומר כך, תמיד מרץ קיבלה בסקרים הרבה יותר ממה שהיא קיבלה בפועל. אני חושבת שאנחנו עדים הפעם, בגלל שזה גם מערכת בחירות די משוגעת, אנחנו עדים הפעם לסיטואציה אחרת. מרץ הגיעה למצב של שלושה מנדטים, יציבה מאוד, יש ביטחון בהצבעה של שלושה מנדטים, אבל היא במגמת עלייה. אני מעריכה שמרץ תכפיל את כוחה, תהילה. אוקיי, תכפיל את כוחה, רשמנו, צילמנו, הקלטנו, זה אצלנו במגירה. ציפי לבני נכנסה למערכת לפני כשבועיים, ויש פה תחושה של דז'ה-וו מלפני ארבע שנים. אני חושבת שאתה צודק, ואני רוצה לומר את זה אפילו ברשותך ביתר חומרה. ב-2009 ציפי לבני ריסקה את השמאל. היא אמרה, ציפי או ביבי נטעה באנשים תחושה שהם צריכים לעשות הצבעה אסטרטגית. לא ציפי, לא ביבי, כשלה בהרכבת ממשלה, לקחה את בוחרי השמאל לקדימה, הכניסה את עתניאל שנלר ויוליה שמאלוב ברקוביץ', ועכשיו היא נכנסה למרוץ, מפרקת את גוש המרכז, לא מאפשרת למועמד או מועמדת מגוש המרכז להיות חלופה לראש הממשלה נתניהו. אתה רוצה שאני אגיד לך משהו, למה אני בכל זאת אופטימית? ציפי לבני לא ממש כרגע, את יודע, אבל היא לוקחת לך את האגנדה, נכון, גברתי, היא לוקחת לך את כל מה שנוגע לנושא המדיני. זה בעצם הטיקט לא שלה. לא מדויק, אני רוצה לומר עוד משהו. אני חושבת שבוחרי השמאל, עטילה, הם לא אידיוטים. הם לא יחזרו על אותה טעות פעמיים, ועכשיו אני רוצה לעשות הבחנה מאוד ברורה. כשציפי לבני נוזפת במצנע, שהוא אמר על עצמו שהוא שמאל, ומצנע מתפתל ואומר, היא בימין, אני בשמאל, ניפגש במרכז. מה זה המרכז? המקום הכי נמוך בפוליטיקה הישראלית. אנחנו מדברים על תפיסת עולם כוללת, לא רק על נושא מדיני. אצלנו, אתה לא יכול לדבר על צדק חברתי בלי הסדר מדיני. אנחנו מיד נגיע לתמונה הכוללת שנוגעת למרץ, ואני רוצה מעט להתעכב על ציפי לבני ועל מפלגת התנועה. כאשר את מסתכלת על המפלגה הזו, סיפרת לי שדווקא בשבוע שעבר נעמת בכנס שדרות, עלתה לאחר מכן ציפי לבני, וכמעט העתיקה מילה במילה מן הדברים שאתה אומר. נכון, רק אף אחד בקרב יושבי העולם לא קנה את זה. אמרו לה, עם מי בדיוק אתה עשי את זה? עם אלעזר שטרן? אז מה היא עושה? היא מעתיקנית? היא מעתיקה את המצע של מרץ? אני רוצה להתבטא יותר בעדינות. אני חושבת שהיא מחפשת אג'נדה. היא עושה, יש הבחנה מאוד ברורה בין לבני לבין מרץ לבין גלאון. ואני רוצה לתת דוגמה אולי אחת שתסבר את האוזן. אנחנו הצענו לנתניהו להגיד ישראל יס למדינה פלסטינית באום. אי אפשר לדבר על הסדר עם אבו מאזן כל היום על חדר המסע ומתן, כבר אי אפשר כל הזמן לשמוע את חדר המסע ומתן. אנחנו אמרנו לנתניהו, תראה בזה הזדמנות, תגיד כן, תצא מכאן למהלך ממשלה וממשלה. לבני מתנגדת, זה לא עמדה שדומה למרץ. אוקיי, אבל מצד שני, כן. מצד שני, כשאנחנו מסתכלים על מרץ, אנחנו רואים את מרץ רק בפן הזה. לא, ממש רק לא. רק בפן המדיני, אמרת שיש לכם ספקטרום רחב. בואו נדבר על זה. אבל זה לא נדבק אליכם. או, אני לא חושבת. תראה, מרץ עם שלושה מנדטים בכנסת זכתה על ידי כנסת פתוחה במשמר החברתי למפלגה המצטיינת, המובילה בחקיקה חברתית, בחקיקה מגדרית, סביבתית ואזרחית. משלושה אבל בציבור הרחב, אתם תרשי לי להראות את זה ככה עם האצבעות. כן, אוקיי. אוהבי ערבים. אז קודם כל, אנחנו משלבים תפיסה כוללת של זכויות אדם, שמדברת על כל בני האדם. מרץ היא מפלגת זכויות האדם. קודם כל מרץ היא שמאל. מה זה שמאל? שמאל זה שוויון, שוויון לכל בני האדם. יהודים וערבים ופליטים מבקשי מקלט. יש לנו תפיסה כוללת שהיא תפיסה חברתית ואזרחית ומדינית גם יחד. אז איפה, ניתנת איפה להפרדה. כל אותם אנשים? אני מניח שיש כמה וכמה אנשים במדינת ישראל שעדיין מגדירים את עצמם כמי שיכולים להצביע עבור מפלגה שאת מייצגת. והם לא קיימים. איפה הם? איפה השישה, השבעה, עשרה מנדטים? אני חושבת שהם קיימים, ואני חושבת שברגע הנתון,
כיוון שמרץ המפלגה היחידה שאומרת, אצלנו זה כל בטוח, אנחנו לא נשב עם ביבי, אצלנו הכל בטוח נגד ביבי, מי שמצביע לציפי לבני או לשלי יחימוביץ' מסכן את הקול שלו, הוא צריך לקחת בחשבון שב-23 בינואר, כיוון שהן לא מודיעות שהן לא תחבורנה לממשלת נתניהו, יכול למצוא את הקול שלו עם פייגלין, עם יריב לוין, עם דני דנון. אצלנו זה כל בטוח. גברתי, אולי זו הטעות שלכם, שאתם כבר כל כך הרבה שנים מנסים להישאל באופוזיציה כל הזמן, להגיד אנחנו לא נהיה חלק מממשלת ימין, ובזה אתם מאבדים את כל היכולת שלכם להשפיע. אני לא חושבת, תראה, הציבור שלנו, גם על פי מחקרי עומק שעשינו, לא רוצה לחשוב אפילו על אופציה שמרץ תהיה שותפה, גם נתניהו דרך אגב, לא נראה לי שרוצה את מרץ חד. אוקיי, אז מה תרומתכם בעצם בפוליטיקה הישראלית? אני אגיד לך, יש לנו תרומה מכרעת בפוליטיקה הישראלית. יש כאן רק, במדינה דמוקרטית, תראה, אופוזיציה זה לא משאת נפש, עטילה. הייתי רוצה להיות שותפה לגוש מרכז-שמאל, להיות חלק ממשלת מרכז-שמאל. לבני עשה את האפשרות שתהיה כאן ממשלת מרכז-שמאל. אני לא רואה באופוזיציה גלות, אני רואה בשליחות. חברי הכנסת של מרץ הם לא רק נבחרי ציבור, הם שליחי השאלה ציבור. השאלה אם שם, כאשר את יושבת באופוזיציה, את מסוגלת להעביר משהו מכל, את יודעת מה, הסיסמאות המאוד יפות האלה שאת מציגה כאן, או האג'נדה מאוד עינה וליברלית. לא, אני אומר, כשאת יושבת באופוזיציה, מה את יכולה לעשות? בקושי את מסוגלת להעביר חוק. יש לי חדשות בשבילך. כמו שאמרתי קודם, מרץ העבירה הכי הרבה חוקים בכנסת, המובילה, הדגש הוא המובילה, בחקיקה חברתית, בחקיקה סביבתית, בחקיקה לזכויות נשים, אני נבחרתי להיות המחוקקת המובילה. אני אתן לך רק דוגמה אחת. אבל איך את מגינה על הדמוקרטיה הישראלית? אני אגיד לך בדיוק. איך את מגינה על בית המשפט הישראלי? אני אגיד לך בדיוק. על התקשורת הישראלית? אני אגיד לך בדיוק. מרץ המפלגה היחידה שעמדה, שם לפעמים באו שניים מקדימה, לפעמים שניים מעבודה, שעמדה בקרב הבלימה נגד כל גל החקיקה האנטי-דמוקרטי, נגד היוזמות לפגוע בתקשורת חופשית, לסתום את הפה לכלי התקשורת, נגד היוזמות לפגוע בבית המשפט העליון. מרץ הייתה זו שעמדה בקו האש הראשון. יש חשיבות לאופוזיציה, כמו שאמרתי, אני לא רוצה את אופוזיציה, אבל יש חשיבות לאופוזיציה. רק מרץ עשתה את זה. לא קדימה שחברה לגל החקיקה, לא עבודה, לפעמים הייתה, לפעמים ברחה. את מרחמת על שאול מופז? שאת מסתכלת על הפוליטיקאי שאול מופז? האמת שכן. את מרחמת עליו? כן, ליבי נחמר עליו. אני חושבת שסך הכל הוא איש חיובי שעשה את כל הטעויות האפשריות. אני רוצה לזרוק לך משהו, תגידי, מה תהיה התגובה מיידית? יאיר לפיד. הוא נראה לי בחור נחמד, אבל מפלגות מרכז יש להם תפוגה ידועה מראש. בחור נחמד, זה כל מה שיש לך להגיד. לא, אני באמת הפעתי אותו השבוע בכנס, הוא אדם נחמד וזה, אבל אתה יודע, אני מייצגת מפלגה שורשית, עם אג'נדה, ערכית, עם השקפת עולם. כשאוספים אנשים מהגורן ומהיקב וממנים אותם ושמים אותם באיזה רשימה, ראינו. הוא התרסק על קרקע המציאות, את אומרת. אולי לא בפעם הזו. שלי יחימוביץ'? שלי יחימוביץ', אני מאוד מעריכה אותה, ואני מאמינה לה כשהיא אומרת שהיא מרכז, או מרכז ימין ולא שמאל. היא מתנערת מהשמאל, אני מאמינה לה. אני חושבת שאי אפשר לדבר רק על צדק חברתי בלי הסדר מדיני, ואם רוצים לעשות שינוי בסדרי עדיפויות, מה עם הכספים להתנחלויות, מה עם החרדים? היא בוגדת במחנה השמאל? לדעתך? אני חושבת שזו מילה גדולה מדי, אני רק אומרת שזו עבודה בעיניים להגיד שלדאוג למעמד הביניים ולחבק מתנחלים וחרדים שהתקציבים עוברים אליהם ולא למעמד הביניים. ומילה אחת ברשותך לסיום על בנימין נתניהו? מילה אחת טובה אולי. אוקיי, התקלתי אותך. זה קשה. אני רוצה לומר כך, יש לי הערכה לראש הממשלה נתניהו, לא מסכימה איתו בשום דבר, יש לי הערכה עליו, חולקת עליו, מתנגדת לו. אני חושבת שיש לו כללי משחק. כי אני חושבת שיש לו כללי משחק. אני מתנגדת לכל מה שהוא עושה, לכל מה שהוא מייצג, אבל יש לו איזה, הוא שומר על כללי משחק. זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ, תודה רבה לך. ראשת מרץ יש לומר, נכון? כך אומרים היום. תודה.